אח שלי! איזה כיף שאנחנו מצטלמים ביחד, סוף סוף, זה כל כך מרגש אותי. היום אנחנו נדבר על איך הצלחתי להיפטר מהדלקות גאון החוזרות שהיו לי, זה מטורף. כאילו, אז גם אירחתי אותך, כי אתה מהתחום שלך באמת יכול לתת את ההסבר המטורף הזה לאנשים, איך בעצם, ממש בחודש, כאילו, לא חזרו לי הדלקות גאון יותר, זאת אומרת, כאילו, מטורף, כאילו, ממש. אחרי כאילו שנתיים, שלוש שנים, זאת אומרת, כאילו כל תקופת הצבא, הייתי ממש עם דלקות גרון, מטורף. עכשיו, רגע לפני, אני רוצה שרגע תכיר את עצמך לקהל, זה הולך לעלות ממש בסרטון, בערוץ יוטיוב שלי. מי אתה, מה אתה עושה בחיים, איך הגעת למצב שאתה עוזר למישהו כמוני לפתור דלקות גרון? אז שמי שי, אני אח של ליאור, למי שלא מכיר. בעצם אני סטודנט לרפואה טבעית, שנה שנייה כבר. הגעתי לעולם הזה עוד הרבה לפני, כשהיה לי פריצת דיסק, התחלתי לחקור את התחום, את העולם. התנסיתי בכל מיני דרכים לריפוי עצמי, הצלחתי גם, ולאט לאט ראיתי איך זה יכול לבוא לתועלת של עוד אנשים בבית שלי, כמו ליאור, כמו כל מקום באמת זה היה. התחלנו ממש ליישם חלק מהעקרונות האלה, ראינו איך זה באמת עובד, אז זה ככה איך שהגעתי לזה. מעולה, מדהים. אז כמו שאתם זוכרים, אני ליאור, אני מאמן להתפתחות אישית, ליאור ליצור משמעות. אני עוזר לאנשים באמת ליצור את המשמעות שלהם בחיים, להוביל אותם למקום הרבה יותר בטוח, עם דימוי עצמי גבוה, ביטחון עצמי, להשיג את המטרות שלהם, להגשים את עצמם. וזה בדיוק מה שאני עושה, ושנינו במקרה אחים, ואנחנו שנינו הגענו למצב שאנחנו באמת עוזרים לאנשים לחיות חיים טובים הרבה יותר, כאילו בין אם זה ברמה הנפשית, הפיזית, התזונתית, אורח חיים וכולי וכולי, וככה ממש באירוע אחד בעצם הצלחנו להגיע למקום הרבה יותר טוב עבורי מבחינת אורח חיים. ואני ממש רוצה לשתף אתכם היום על הדבר הזה, אז איזה כיף. אני אספר שאני באמת, קודם כל, נחבר את זה רגע למקום הנפשי והרוחני יותר, זאת אומרת, אני זוכר שבאמת הייתי בן אדם שאוגר עם עצמו כל כך הרבה רגשות ותחושות, וזה משהו שהיה בתוכי. באיזשהו שלב זה התפרץ. עכשיו, זה לא רק הרגשות ותחושות, כן? אני אחבר את זה גם למקום התזונתי. הייתי אוכל מלא ג'אנק פוד, כאילו מלא ג'אנק פוד. אוכל מלא שומן, ומלא דברים שככה לא היו בריאים, והגוף שלי באמת הכיל את זה. מאז שהיינו ילדים קטנים, באמת, לא היה לנו באמת מודעות לתזונה ו... מה זה מודעות? באמת, לא היה שום מודעות עצמית. אנחנו אין. בורקסים, עליו אחים, ג'חנונים. פיצות, אבל האמת שזה כאילו תזונה שוקולדי, זהו, היא תכלס כל כך נפוצה, זה הדור שאנחנו נמצאים בו היום, כן, זה כל כך לגיטימי שאנשים יאכלו את כל זה, שווארמות, פלאפל, כאילו כזה. אז לא הייתה באמת מודעות, ובאמת הכנסתי כמה שיותר אוכל כי אהבתי לאכול, אני עדיין אוהב לאכול, כן, כאילו זה שום דבר לא השתנה. ובאמת, במהלך הצבא, עוד לפני הצבא, וגם כבר במהלך הצבא, התחלתי להרגיש כל הזמן דלקות גרון, כאילו, דלקת גרון מופיעה. כאילו, ממש התפתח, דלקת גרון, חום, הכל. חום, הכל, מוגלר. כן, מוגלר, רצינית. כן, הייתי כבר יודע אשכרה לזהות את זה לבד, זאת אומרת, ממש לוקח את הטלפון עם פלאש, וכולל שיש לי לבן בתוך ה... וואי, זה היה כאילו נורא. עכשיו, יש לי בעצם דלקת גרון, מה עושים? אנטיביוטיקה. אנטיביוטיקה, אז לקחתי אנטיביוטיקה. הכי פשוט. הכי פשוט. ואז אחרי זה חודשיים, שלוש חודשים, עוד פעם חוזר הדלקת גרון. אחרי זה עוד פעם אנטיביוטיקה, עוד פעם דלקת גרון, עוד פעם אנטיביוטיקה. כאילו לופ. כן, מעגל אינסופי. לופ שלא נגמר. כן, לגמרי. טוב שמנענו את זה שם. ובאיזשהו שלב, שי בא. בשיא חוכמתו, אומר לי, תקשיב ליאור, אתה צריך לצום. זה היה ככה? כאילו, אני חושב שלא הפלת עליי ככה את הפצצה, יכול להיות שכזה, זה היה... זהו, אני ראיתי באמת כל הדברים שהוא עבר, את כל הדברים של הזה, הוא אומר לי כאילו גם אין לי רעב, אין לי זה, אוקיי, סבבה, אין לך רעב, בוא תקשיב לגוף, בוא תעשה מה שהגוף אומר לך לעשות. בן אדם לא רעב, חיה לא רעבה, היא לא אוכלת, כן? כשחיה חולה היא לא רעבה, היא לא אוכלת, גם אותו דבר עשה לנו, אמורים להיות.
לא היית רעב, נכון? לא, לא. לא אכלת לאכול. כן, אפילו מראש זה חסם לי את הגרון, כאילו זה היה כואב, היה קץ. כן, לא אכלת לאכול, אז כאילו, תצוף שתי מים, קצת מים, תנוח, הגוף ידע לעשות את העבודה. כן, עכשיו, זה היה ההסבר שלו, ואני כאילו, מה? מה עצום? רציני, לוקחים אנטיביוטיקה, כאילו, הכי... מה? מי צם? מי עוש... מה זה עצום? מה, זה יום כיפור? עכשיו ממש בא לי שאתה תתאר את הרגע שבו אתה בא לאחיך ופשוט מציע לו הצעה שהיא מאוד משונה שאף רופא לא היה מציע לי ואומר לי, בוא תעשה משהו שהוא שונה, בוא תסביר לי מה הייתה הכוונה שלך, למה גם, כאילו, מה? אז קודם כל חשוב לי לציין שאני בחיים לא הייתי מציע משהו שאני לא הייתי מתנסה בו בעצמי, כן? כבר לפני שאתה עשית את הצום, אני עשיתי צום של 5 ימים על מים. ברור שעל מים לא עושים צום ליבש. צום של 5 ימים על מים, ראיתי מה זה עושה לגוף, ראיתי איך זה עוזר לנו עם כל מיני דברים מסוימים, ידעתי שזה גם יכול מאוד לעזור במצבים של דלקת. אז הצעתי לך, בוא נעשה את זה, ובאמת ראיתי שבמצב שלו, הוא היה מרותק למיטה, הוא גם ככה לא היה בתיאבון, הכריחו אותו לאכול. אז כאילו, למה? למה ללכת נגד הגוף? בוא ננסה רגע לצום, תנסה לנוח, אתה רק אוכל, אתה רואה שזה גם לא עושה לך טוב. אז כאילו, בוא תנסה לרגע לצום, כמה שצריך. באמת רואה לאט לאט את השיפור, ראינו לאט לאט השיפור. כן, אוקיי, אתה אומר פתאום כמה ימים, כאילו אתה אומר, בוא ננסה לצום כמה ימים, זה כאילו, זה מפיל פצצה כזה, חידה, לא? כאילו, כמה ימים לצום? זהו. לא ציינו את זה מלכתחיל, לא ציינו כמה, בוא תנסה פשוט לא לאכול, זה כאילו, בגלל זה היה כן, זה צום. לא התכנון היה שזה יהיה כמה ימים, פשוט עד שזה יעבור. כמה בסוף זמן זה לקח? אני חושב שיומיים וחצי, שלושה, משהו כזה, על מים. אבל אני זוכר שבפעם הקודמת, זאת אומרת, הצעת לי את זה וסירבתי, לקחתי אנטיביוטיקה. נכון, הפעם לפני. היה איזה רגע שהוא כבר הבין את הרעיון מאחורי הזה, ואמרתי לו, אם זה עוד פעם יחזור, זה מה שאני אעשה. כאילו הכנתי את עצמי נפשית לזה, וזה באמת חזר. ואז באמת ניסיתי, אבל זה היה כאילו, זה היה מפחיד, כי כאילו, מה, לא לאכול, כמה ימים, מה יקרה לי, אני אמות. מה עם המסה? איפה המסה? כאילו, גם הראש תמיד היה על זה, כאילו, איפה המסת שריר, וכל הזמן אני רציתי לגדול, וזה היה... זה היה פשוט מרדף אינסופי על כלום, כאילו, פשוט כלום. כן. אז עכשיו ממש בא לי שתסביר איך בעצם צמים 24 שעות, כאילו, איך זה קורה, מה קורה בזמן הזה, כאילו, לא מפרקסים, כאילו, מה? אז לא מפרקסים. קודם כל חשוב להדגיש צום על מים, כן? מים בלבד, חשוב לשתות מים בזמן הצום, לא יותר מדי כשאתה צמא. מה שקורה, פשוט 24 שעות, כולנו יודעים שאנחנו יכולים לצום 24 שעות, יש כיפור וזה, כאילו, זה קורה. אחרי 24 שעות שרוב האנשים לא הגיעו לשם, התיאבון כבר די נעלם. אם הגעת בלי תיאבון מראש, אז כבר לא יהיה לך תיאבון, כן? אבל אם אתה מתחיל צום, התיאבון נעלם. יש לך עדיין כמיהה לאוכל, כאילו זה כבר לא תיאבון, זה יותר... זה לא רעב, זה יותר תאווה כזה לאוכל. כן. אתה רואה באינסטגרם דפדף, רואה אוכל כזה. זה מה שבא לך לאכול, זה לא תיאבון, זה לא רעב. יותר הבא לי. כן, יותר הבא לי. אז מה שקורה זה בעצם, הגוף מתחיל לפרק מאגרים פנימיים, אוקיי? לטובת המזון של עצמו, כי אתה מאוד צריך אנרגיה, הגוף מתחיל לפרק מאגרים. הוא לא מפרק שריר, כן? זה לא הישרדותי לפרק שריר, אז קודם כל אין פגיעה במסה, אוקיי? יש פירוק של קודם כל מאגרים של סוכר שקיימים בגוף, הרי יש כמובן של מאגרים של סוכר בגוף, ויש שומן. הגוף מתחיל לפרק שומנים לטובת האנרגיה. אז יש לך בשלב מסוים שהגוף מגיע למאגרים של השומן, יש לך אפילו יותר אנרגיה, מה שנכנס לצומות ארוכים כבר יותר. וואו. צומות של 10 ימים, 14 ימים, 20 יום, 40 יום אפילו. אנשים שממש יש להם הרבה אנרגיה, מה שנקרא. הרבה מקורות מאגרים של אנרגיה. אז כן, יכולים להגיע לצומות מאוד מאוד ארוכים, יש הרבה להיות כאלה אפילו בארץ, לא מעט אנשים שעשו את זה. זה באמת עובד. עכשיו, זה לא רק בשביל ירידה במשקל, ברגע שהגוף מתחיל לפרק מאגרים של אנרגיה לטובת הזה, על הדרך הוא מפרק גם המון המון פסולת שנאגרה בתוך המאגרים האלה, המון פסולת שנאגרה במשך שנים, שהגוף מנסה לפלוט אותה בדרכים מסוימות. אחת הדרכים זה דרך האיבר היותר חלש שלך, שזה הגרון. אוקיי. אוקיי? אז זה הרעיון של בעצם למה... להיכנס למצב של עיקוי רעלים בזמן צום. עכשיו, זה לא חייב, בזמן מחלה. זה לא חייב להיות
צום, זה יכול להיות גם עוד דברים, שתראה לי שאין לך רעב, יכול להיות כאילו לשת פירות בלבד, ירוקות בלבד, כאילו הגוף ידע לעשות העבודה, אבל צום פשוט הוא מנקה חזק ביותר, כי כששום דבר לא נכנס, אז יותר יכול לצאת, זה כמו ספוג, תיקח ספוג, אוקיי? תלחץ עליו, לא יכול לספג מים, נכון? הוא רק מוציא. נכון. אוקיי? תשחרר ממנו, הוא רק נספג, הוא לא יכול להוציא מים. כן. זה עניין של כאילו, ברגע שאתה מכניס, יכול לא יוצא, ברגע שאתה צריך לצום. ברגע שאתה לא מכניס, אז יותר יוצא. אני זוכר שהשברת לי איזשהו הסבר שהוא ממש כזה עממי, שכזה מאוד עוזר להבין, שלצורך העניין כשמפסיקים לאכול, אז הגוף לא צריך בעצם... אוקיי, נכון, כן, יש בעצם את ההסבר של חלוקה של אנרגיה. כן, החלוקה של אנרגיה, כאילו... כשאתה אוכל, רוב האנרגיה מתנקזת לעיכול עצמו. נכון, יש חלוקה של... יש כמות אנרגיה מסוימת של בגוף, יש נגיד 100% אנרגיה, זה 100% שלנו, כשאנחנו אוכלים סטייק, אורז, לחם, זה... כל האנרגיה מתרכזת לקיבה, כן? לעיכול. לעיכול. שום דבר לא הולך לטובת... בגלל זה אנחנו אחרי חמין. לישון ישר, כן? אז זה כאילו החלוקה של האנרגיה. הגוף לא יכול לעשות עוד דברים, זה צריך רגע זמן לעיכול, אז זה משתיק מערכות אחרות, מערכות כמו ריפוי. ברגע שאתה צם, ברגע שאתה לא מעכל, לא מפנה את האנרגיה לעיכול, אז יש יותר אנרגיה לפינוי, יש יותר אנרגיה לריפוי. שכאילו כשהאנרגיה לא הולכת לעיכול, אז היא יכולה הרבה יותר ללכת לריפוי, ואז בעצם זה מרפא אותך, כאילו הגוף יודע לרפא את עצמו מה שנקרא. בדיוק. זה הכוונה. יש לגוף כוחות, יש הטבע, כוחות מדהימים, אנחנו חלק מהטבע הרי. כן. או משהו נפרד מהטבע. אנחנו לא תמיד יודעים את זה, כי אנחנו פשוט משתמשים במקורות חיצוניים, כמו אנטיביוטיקה וכאלה. עכשיו, אתה חושב שזה מתאים לכל אחד? פיזיולוגית, כן. כלומר, כן, כל אחד פיזית כן יכול לעשות את זה, נפשית לא. מנטלית, זהו, כן. כוונה, מנטלית לא. להגיע למצב שאתה אומר לעצמך, עכשיו אני לא הולך לאכול מספר ימים, כאילו זה קשה מנטלית, כאילו אנשים רגילים כל שעתיים, שלוש, כאילו לאכול, זה לא... זה נשלש, כאילו זה... כאילו אני לא מכיר אנשים שאוכלים ארוחה, ואחרי 5 שעות אוכלים עוד אוכל, לא, תמיד יהיה משהו בין לבין. נכון, נכון. אז... לרגע לחשוב לא לאכול, אוי ואבוי. אז כן, לא, מנטלית, אם אתה לא עובד לעצמך מספיק מנטלית ולהבין שאתה נכנס עכשיו למצב של צום, כמה זמן שיצטרך, אז לא תוכל לעשות את זה. וכמובן, לא לעשות את זה גם לבד, כן, צריך שיהיה או פיקוח, או בין אם זה טלפוני, או מישהו קרוב אליך שבאמת מכיר, התנסה בזה, יודע מה יכול לקרות במצבים של צום, ויודע איך לעבוד עם זה. למה לדעתך האנטיביוטיקה בעצם לא עזרה, אבל הצום דווקא כן, כי כאילו, אני אספר את הסיפור. בגדול, באמת אחרי ההצעה שלך, אז הפסיק לדלקת גרון. עד היום, אחרי הצום הזה, אולי דלקת גרון אחת, זה לא היה... שעה מעצמה, אפילו בלי צום. ממש, כאילו... זה היה משהו שיריות. זה לא היה... אני חושב שכן קצת צמתי, אבל כאילו לא... לא לקחתי אנטיביוטיקה, ופשוט כאילו הכל היה תקין כל השנים האלה, זאת אומרת, פשוט הפסיק, כאילו, הייתי לוקח אנטיביוטיקה, עוד פעם דלקת גרון חוזרת, עוד פעם אנטיביוטיקה, עוד פעם דלקת גרון חוזרת, וכאילו צמנו, החלפנו קצת אורח חיים, אוקיי? כאילו, אני אכלתי הרבה יותר פירות והרבה יותר ירקות, כאילו, עלתה לי המודעות, הוא יותר העלה לי את המודעות בנושא לאורח חיים, ובאמת, החיים שלי באמת השתנו, פחות מחלות, כאילו... הכל היה מדהים. למה בעצם האנטיביוטיקה לא עזרה כל השנים האלה? כי אומרים לנו שזה כן מה שאמור לעזור, אבל בסוף זה כאילו היה נקודתי וחוזר, נקודתי וחוזר. והצום בעצם הפסיק את זה, עשה לזה קאט. למה? מה ההסבר של זה? כן. קודם כל זה לא הקאט כמו שזה גם השינוי של האורח חיים. כלומר, גם האורח חיים עצמו יש לו את המוד אפקט. ברגע שאנחנו עושים צום, יוצאים מזה וחוזרים לאותו אורח חיים שגרם מראש לאותה מחלה, אז יש מצב שזה היה חוזר. אז זה גם האורח חיים. עכשיו, מה שבאמת קורה פה, צריך להבין מה זה דלקת. אוקיי? דלקת, קודם כל, זה לא איזושהי גזרה, לא פתאום תקפה אותי דלקת, זה לא איזה משהו פתאום משמיים. זה משהו ש... תהליך טבעי שהגוף עושה. דלקת זה תהליך ריפוי. אוקיי? עכשיו יש לך... פצע מסוים? כן, פצע מסוים. מתחיל להתנקז שם יותר כלי דם, נהיה טיפה נפיחות אפילו.
נהיה טיפה מוגלה שיוצאת, כן, מהפצע הזה. אותו דבר גם קורה באיברים פנימיים בגוף. אם יש פצע מסוים, אז בסופו של דבר הוא יחפש מאיפה לצאת. כלומר, הוא לא בהכרח חייב לצאת מהגרון, לא בהכרח חייב לצאת מכל מקום אחר, כן? יש לו באמת את האיבר החלש, מה שנקרא, שמשם הוא נוטה לצאת. האיבר החלש זה מה שדיברת עליו מקודם, בגלל שלא היית מבטא את עצמך, בגלל שזה, מאוד יכול להיות שזה קשור לזה. כן. גם וגם, כאילו, גם תזונה שהיא לקויה וגם... נכון, עכשיו היה באמת את הרעילות עצמה שגרמה לדלקת, לחומרים לרצות להתפנות מאיזשהו מקום, לרעילות להתפנות מאיזשהו מקום, ועד האיבר החלש, שזה היה גרון. בגלל זה הדלקת, דלקת גרון, אוקיי? אז צריך להבין שבעצם דלקת זה תהליך של ריפוי, שיש איזו רעילות פנימית שמחפשת מקום לצאת, יש בעצם את מה שמפרק את הרעילות הזאת, שזה בסופו של דבר חיידקים. כן, חיידקים מפרקים כל רקמה אורגנית מתה, אוקיי? יש את מה שתופס את החיידקים האלה, שזה נקרא פגוציטים, תאי דם לבנים, והם מחפשים מקום להתפנות, מקום מסוים להתפנות דרכו. הגרון, זה המקרה שלך. אז התפנה משם. ברגע שאתה עושה קאט לזה, אוקיי? ברגע שאתה לוקח אנטיביוטיקה, הורג את החיידקים שעושים את התהליך הזה מתחילה, מפנים את הפסולת הזאת החוצה, בעצם מצאת פה את כל שרשרת הריפוי. כלומר, החיידקים הם חלק משרשרת הריפוי. אוקיי? לא סתם יש לנו מיליארדים של חיידקים במעיים. חיידקים הם חלק מהחיים שלנו. חלק שיגידו, יש, המדע יגיד היום שיש יותר חיידקים בגוף מאשר תאים. זה טורף, תחשוב על זה. יש גם חיידקים שנמצאים בתוך הרקמות שלנו, זה כאילו טורף, יש יותר חיידקים מאשר תאים. אז כאילו, הם חלק מתוך, מהאורגניזם שלנו, אנחנו לא יכולים לבטל אותם. אז ברגע שאנחנו לוקחים אנטיביוטיקה והורגים את החיידקים האלה, תהליך הריפוי נעצר, אוקיי? אז זה למה עכשיו שהפסקנו מהאנטיביוטיקה, לקחנו כמה ימים לגוף שלנו לעשות העבודה שלו, הפסקנו להכניס אוכל, הפסקנו לנצל את האנרגיה שלנו בצורה שגויה, כלומר נתנו אנרגיה לריפוי, הגוף יכל לעשות את זה בתקופה הרבה יותר קצרה. כלומר, יכלת להמשיך עם אורח החיים שלך, כרגיל, ופשוט יכול להיות שהדלקת הזאת הייתה נמשכת יותר מדי זמן עד שהגרון הייתה ממש מתעבה וזה כבר מצב מסכן חיים. וואו, כן. בוא ניתן לזה רגע לגוף לעשות את העבודה הזאת בצורה נכונה, בצורה תקינה. ואז הריפוי יהיה מלא. כשלא לקחת אנטיביוטיקה שהוא היה בצום, אמרת לי, שמע, יש לי עדיין מלא לבנים וזה, כאילו אני מפחד וזה. כן, וואי, מה זה רציתי. ואני כבר חשוב לקחת אנטיביוטיקה, אמרתי לו, תן לזה עוד יום אחד. עוד יום אחד. יואו, עוד יום אחד. פוקר למחרת, הוא בא, הוא אומר לי, שי, נעלם לי הכל. זה התחיל להתפרק, אני רואה שזה נופל. זה פשוט התפרק ונפל, אוקיי? כאילו זה היה... הלבנים שהיה לו בגרון, כן. וואי, זה פשוט היה. פשוט התפרק, ואני אבל לא. וואו, כאילו... נס הבריאה מלפנינו, כאילו ממש, זה הטבע מלפנינו, אנחנו רואים את הטבע פועל, כלומר, אי אפשר להשתיק את זה, אי אפשר כאילו, זה לא, כאילו, תתנו לזה, יש לזה משמעות. יש לזה משמעות מטורפת. יש לזה משמעות מטורפת, כן. וואי. רואים את זה בכל דבר, גם לי האמת, שאני דלק את ריאות. כן. כאילו, כמובן, הרופא הציע לי אנטיביוטיקה. ברור. דלק את ריאות, כולם אומרים לא להתעסק. לא להתעסק. זה חייב... זה השם מפה יכול להגיע לדלקת בלב, אתה לא למות. זה כאילו... זה ההסבר, כן. כן, אז לא צמתי, נכון? אכלתי רק פירות 5 ימים. עבר. כי גם שם בעצם האנרגיה שלה היא... כאילו זה לא צריך להקל יותר מדי, זה מתפרק מאוד מהר. נכון, פירות זה מה שקרה במקרה שלך, הריפוי באמת היה מלא. גם שהם לא מבזבזים אנרגיה בעיכול, הם אפילו מביאים אנרגיה כי יש להם הרבה סוכר זמין. כן. עכשיו, עם דלקת הריאות, לא היה לי חוסר רעב, כאילו כן הייתי רעב, אז פשוט אכלתי פירות. כאילו, זה כן אפשר לעשות כאילו, את בצורה הזאת. כאילו, הקשבת על הגוף, כאילו כן רעב, אז לפחות לאכול משהו שהוא כן. מתפרק מהר, כן. כמו פירות. יכולתי גם לצום, כן, פשוט. לפחות הרגיש לי קריטי, כי החום שלי לא היה כאילו כזה גבוה, ולא... כן. כן. מעולה. חום היה גבוה, בעצם הייתי 39 חום. כן, אבל הרגשתי כאילו טוב, כאילו לא היה שיעול, תמיד היה פשוט הדלקת הריאות מזרה כזאת, אז... אז מדהים. למה לדעתך לא כולם מכירים את זה? כאילו, למה... קודם כל, אין לי מספיק דיבור על זה. הדרך הכי קלה... אנשים אוהבים ללכת על הדרך הכי קלה, זה הדרך הכי מהירה, שזה האנטיביוטיקה. כאילו, זה הקיצור דרך של הרפואה להתמודד עם ה... אנחנו יודעים מה אומרים על קיצורי דרך. כאילו... בסופו של דבר,
ריפוי זה משהו לא נעים, כן? כל תהליך של הוצאת פסולת מהגוף זה משהו לא נעים, בין אם זה קי, בין אם זה שלשולים, בין אם זה פריחה מהאור, זה גם תהליך של האור של לנקות פסולת. כל דבר כזה הוא תהליך לא נעים. אז הרפואה שמסתכל על זה, אוקיי, בוא נעצור את זה כרגע, כדי שחלילה לא תחווה את הלא נעים שלך. כן, אנחנו לא רוצים חלילה לחוות משהו לא נעים. אז לצורך העניין, כאילו באנגלית, איך אומרים לי מחלה? This is. מה זה this is? This is. כן. לא בנוח. לא בנוח. עכשיו, בן אדם ש... הוא חי בשגרה שלו, הוא חי ביומיום שלו, הוא בן אדם בריא, בן אדם שמח, זה. פתאום הוא חייל הגיע לרופא, גילו שיש לו חלילה סרטן. כן. הסרטן הזה זה לא עכשיו פתאום צץ כשהוא הגיע לרופא, זה משהו שהתפתח במשך שנים, כן? נכון? במשך השנים הזה שזה התפתח, הסרטן גדל, הבן אדם היה בריא? במשך, כאילו, אם הוא ידע? לא, גם אם הוא לא ידע. חודש לפני שהוא עושה את הבדיקות. אם זה היה, אז לא, הוא לא בריא. הוא לא בריא, נכון. אבל הוא מרגיש את זה? הוא מרגיש לא בנוח? הוא לא מרגיש לא בנוח. אוקיי. זה לא משהו לא בריא, זה לא משהו כן בריא, סליחה, הוא עדיין לא בריא. אוקיי. אז לא בהכרח אם אנחנו לא מרגישים בנוח, סימן שאנחנו לא בריאים. דווקא כשאנחנו מרגישים לא בנוח, זה חלק מהריפוי. אוקיי? יפה. אוקיי? כשאנחנו כן מרגישים בנוח, ואנחנו לא יודעים באמת מה... גם כשאנחנו מרגישים בנוח, יכול להתפתח לנו משהו שבעצם... כן. זה הדבר, המחלה הכי גרועה שיש, כן? כן. אז זה לא בהכרח... אז לא, פשוט צריך להסתכל על זה בצורה של אם אנחנו מרגישים... לא בנוח, לרגע, פשוט לעצור, כן, לנשום, לקבל את זה שהגוף שלנו עושה משהו שהוא צריך לעשות, כן, כי הגוף לא עושה סתם דברים, לקבל את זה, שהגוף יודע מה הוא עושה, לסמוך על הגוף שלנו, לסמוך על התהליך, להקשיב לו, אוקיי, בין אם לא רעב, בין אם לא זה, בין אם אני עייף, כן, לנוח, כמה שצריך, לצום אם יש צורך, או לאכול רק דברים שהם מקלים על המערכת עיכול, פירות, דברים כן. כאלה. ותכף הגוף לעשות את העבודה הנמנה שלו, כאילו יש לו את העבודה, הוא יודע מה לעשות. אז זה לא בהכרח כשאנחנו לא מרגישים בנוח. ובגלל זה רוב הציפור לא... עוד לדרך, ללכת על הדרך שהיא יותר קלה. כלומר, הדרך ש... לא דרוש ממני חלילה להרגיש כאב, לא דורש ממני חלילה להרגיש לא בנוח. נכון. זה בעצם אנטיביוטיקה, או תרופה, משכח כאבים. זה מאוד מזכיר לי גם את האימונים שאני עושה. הרבה פעמים כשבן אדם פתאום עומד מול המציאות שלו, מול האמת, כאילו איך הוא נראה בעצם מהצד ומה בעצם דופק אותו הרבה פעמים, אז זה לא נוח, זה מצב לא נוח, אתה כאילו נמצא מול עצמך ואתה כזה, אוקיי, וואו, כל כך הרבה דברים דופקים אותי, מה עכשיו? וגם הרבה פעמים שהם יוצאים מפגישות של אימון, אז הם יוצאים מבולבלים, אבל אני תמיד מזכיר את זה שבלבול זה אותה נוטיות של לבלוב. זאת אומרת, כשאנחנו מבולבלים, אז אנחנו תמיד גם בצמיחה, וכשאנחנו לא בנוח, אז אנחנו גם בצמיחה, כי כאילו כשאנחנו במקום הלא נוח שלנו, אנחנו תמיד באיזושהי צמיחה. אנחנו רואים שאנחנו מרפאים את עצמנו, גם ברמה המנטלית, בדיוק. בדיוק. כזה, אמרת את הכל. אז כן, זה מאוד מזכיר את העולם הזה, בגלל זה גם העולמות שלנו מאוד כזה קשורים אחד בשני, כי כאילו נפש וגוף זה לגמרי קשור, גם במנטלי ובפיזי. הכי קל, לקחת תרופות שסוכמות את הרגשות האלה. בדיוק, או כאילו אם אתה עכשיו זה, כאילו בסבתוכה עם עצמך, אז עדיף כאילו ללכת לעשן או לשתות איזה... כן, יש איזה משל שאני נורא אוהב. עכשיו אם אתה לוקח את היד שלך, אתה שם במים רותחים, אוקיי? כואב לך, כן? הרופאה לא רוצה שחלילה יכאב לך, תיקח משכח כאבים, לא תרגיש את זה שהיה... כן, אבל תשאיר את זה שם. תשאיר את זה שם, כאלה שאני היה במים רותחים. ופה שם אתה מגלה שאני חייד, אבל כאילו... אז כאילו, תיקח את הדברים, יעביר לך את זה, כן? לא. תוציא את היד מהמים רותחים. זה לא הסור שתשאיר אותו שם, אה? גדול. זה גדול, זה דבר מצוין. אז כן, בין אם פיזית ובין אם מנטלית, שוב, כאילו, אותו רעיון. פשוט לטפל בזה מהשורש, להבין מה גורם לי למחלה, מה גורם לי לחוסר ביטחון או חוסר דבר כזה או אחר. להסיר את זה, ברגע שאנחנו מסירים את המחלה, אחרי לכל מחלה, אצלנו בבריאות הטבעית, לכל מחלה יש סיבה. אוקיי, אין דבר כזה מחלה שפתאום נפלה עליי,
בין אם, גם אם זה נגיד עכשיו לצורך העניין וירוסים, אני פחות להיכנס לזה, אבל כאילו עוצמת, עוצמת המחלה, נגיד את זה, גם יש לה סיבה, גם זה קשור ישירות לאורך החיים. Mm-hmm. כן? זה ככה במילה אחת שנייה. לגמרי. אז לכל מחלה באמת יש סיבה, לעוצמת המחלה יש סיבה. אז תסירו את הסיבה, אוקיי? תסדרו את העניין את הסיבה עצמה. המחלה לא תהיה. כן, נוכל לחיות חיים הרבה יותר טובים, לגמרי. אז מסר קטן שאתה רוצה לתת לצופים כאן שככה ראו וצפו בסרטון הזה עד הסוף? אז קודם כל לנשום. באמת שאתם מרגישים את ה... באמת, באמת, כשאתם מרגישים לא בנוח, קח את רגע נשימה עמוקה, אוקיי? להבין שכרגע, כמו שאמרנו, שהגוף עושה את מה שהוא צריך לעשות. ולא להתמודד עם זה לבד. הכי חשוב לא להתמודד עם זה לבד. אם אתם רוצים, שוקלים, אם יש לכם דלקת כלשהי, אתם שוקלים לעשות גם צום או דבר כזה, לא לעשות את זה לבד, לא לעשות את זה בלי מישהו שעבר את זה, בלי מישהו שיודע להתנהל עם זה. לא ליישם סתם חוקים שאתם לא מכירים את כל, איך כל העולם הזה עובד, כל גוף האדם עובד. וזהו, שוב, כאילו לנשום, כאילו לדעת שאנחנו עושים את הדבר הזה. כן, לנשום, לקבל את המציאות כמו שהיא, ולקחת לך אדם שרגע יוכל לקחת אותך לדרך שהיא... ולא חסר. בדיוק. לגמרי. אז איזה כיף. תודה רבה שהסכמת להצטלם, והיית מעולה, ובאמת, היה ממש סרטון טוב. ותמשיכו לעקוב, הולכים לעלות כאן מלא מלא סרטונים ותכנים שהם באמת מעולים, גם למוטיבציה האישית שלכם, גם לביטחון, ואיזה כיף. ולבריאות. כן, לבריאות. ניצור משמעות. יס. Yes.